היי לכולן, איזה כיף שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני רוצה להראות לכם את האיפור היומיומי שלי. האמת שביקשו ממני בתגובות וככה התעוררתי, ולפני שאני מתחילה את היום אמרתי אני אשב לצלם לכם. זה באמת איפור די מהיר. זה היה הסרטון הראשון שלי אי פעם ביוטיוב כשהחלטתי לפתוח את הערוץ, האיפור היומיומי שלי. מאז זה טיפה השתנה, כאילו שיניתי נראה לי את כל מה שאני משתמשת בו, ובערך מתחילת הסגר הקודם עוד יש לי שגרת איפור יותר מהירה כזאת. כשאני קם בוקר אני רוצה לראות טוב, להרגיש טוב עם עצמי, אבל לא להתקע על האיפור יותר מדי זמן, אז באמת לוקח לי משהו כמו 5 דקות, והחלטתי היום לשתף אתכן. אז אני רגע ככה אקח את השיער פה אחורה שיהיה לי נוח. ממש רק קמתי, שטפתי פנים. אני תמיד מתחילה את היום שלי לפני האיפור מסרום ומקרם, כדי לתת ככה לחות לאור הפנים, וגם האיפור אחר כך יושב טוב יותר. אז הראיתי לכם שלפני שבוע התחלתי להשתמש בסרום של אסתי לאודר. בינתיים אני ממש ממש מרוצה. אני כאילו לא יכולה להגיד מה בדיוק זה עושה לי לאור, אבל הפנים שלי נראות ממש טוב. אני מרגישה ממש כאילו קודם כל שהן מלאות בלחות, אבל נגיד גם הפצע הזה שהיה לי פה עבר סופר מהר, כאילו תוך איזה יומיים אתם רואות, הוא כאילו ממש בקושי בולט. עכשיו שוב, אני לא אומרת שזה בגלל הסרום, אבל אני מאמינה שזה גם בגלל דברים שהסרום נותן, כי סתם לא היה לי פה פצע, שתראו כמה זמן עדיין יש לי סימן, ופה יש סימן ברור, אבל הרבה פחות זמן עד שהוא הגיע למצב הזה. פה הסתובבתי עם בומבה איזה שבוע וחצי. תמיד אני שוכחת את הצוואר, וזה מה זה חשוב. אז באמת אני משתמשת בו גם בבוקר לפני האיפור וכל זה, וגם לפני השינה. לפני השינה לפעמים אני עושה כזה עם רולר, ואז זה עוזר לזרימת הדם בפנים ולהחדיר כזה את הסרום. אני חייבת להגיד שהוא נספג ממש ממש מהר, ואני כבר עוברת לקרם פנים. הקרם פנים, גם מה שהראיתי לכם של אסתי לאודר שאני מתנסה, בינתיים גם ממש מרוצה. אמרתי לכם שמאוד מאוד חשוב לי בקרם פנים שהוא יהיה קליל, ועל פי זה גם בחרתי אותו, שהוא יתאים גם ליום גם ללילה, ושיהיה קליל. אז באמת המרקם שלו קליל, והשילוב של שניהם נותן לי ככה מלא לחות, ואני מתה על זה. במיוחד עכשיו כשכזה יהיה שינויים במזג אוויר, בחורף, וואו, אני חייבת מלא לחות לפנים שלי, כי הן מתייבשות. אז אני ככה מורחת את הקרם. זהו, אני אזכיר לכם שיש לי 10% הנחה על כל האתר של אסתי לאודר בהזנת קוד קופון LERA10. ונעבור הלאה. אני עוברת למייקאפ, ובגלל שהפנים שלי כבר מלאות בלחות וזה כזה ממש ליום יום, בזמן שאני בבית מצלמת תוכן, קצת ככה לסידורים, אז אני לא הולכת להשתמש בפריימר. באמת זה מספיק לי, הלחות של הסרום והקרם. ואני עוברת למייקאפ. המייקאפ שאני משתמשת בו מאז שקיבלתי אותו, באמת יש פה איפור שאני מקבלת איפור שאני קונה, אבל אני משתמשת מן הסתם הכי הרבה במה שאהבתי עליו, וזה מייקאפ שקיבלתי לפני איזה חודש וממש ממש אהבתי עליו. כאילו זה בול הכיסוי שאני אוהבת, זה כיסוי בידוני שאפשר לבנות אותו לכיסוי גבוה. הגוון שלי זה 0.40, ואני באמת ממש ממש ממליצה על המייקאפ הזה. בדרך כלל אני מניחה מייקאפ עם ספוגית של סיגמה, ספוגית הזו שאני מאוד מאוד אוהבת וקניתי באתר הפולני וכבר אי אפשר לקנות אותה. ולפני כמה ימים ניסיתי להניח את המייקאפ עם המברשת הזו של קולורפאפ. בדרך כלל אני לא כל כך אוהבת להניח מייקאפ עם מברשות, ופה ממש עפתי על זה. ואני אסתכל טיפה הצידה כי המראה שלי פה, ומתחילה למרוח. מבחינת קונסילר יש לי כמה, או שאני משתמשת עם הסטודיו פיקס של מק, או אופציה יותר זולה זה הקונסילר הזה שממש עומד להיגמר לי של מייבלין אם אני לא טועה, זו אופציה הרבה יותר זולה. אז ככה אפשר לשים טיפה מתחת לעיניים, פה הלכת שקון קצת. ואני מורחת את זה עם המברשת של ריל טכניקס. שבוע שעבר קצת נעלמתי לכן בגלל החזרה ללימודים וכל זה. האמת זה כזה תמיד השבוע הראשון זה קצת קרפה, אז אני מתנצלת מראש.
אז הבסיס של הפנים שלי מוכן ואני עוברת לגבות. את הגבות אני ממלאה עם עיפרון ואז עוברת עם ג'ל. כרגע אני משתמשת עם העיפרון של קטריס שאני מאוד מרוצה ממנו. אני קניתי אותו באתר הפולני, אבל אני מאמינה שיש אותו גם בארץ, כי הבנתי שיש קטריס בארץ. הגבות זה החלק הכי חשוב אצלי, כי תראו איך זה משנה ישר את כל הפנים, זה ישר נותן איזושהי מסגרת. אני עוברת לג'ל הגבות של סקארה, אבל האמת שעומד להיגמר לי, אז אם יש לכם המלצות לג'ל הגבות, ג'ל שקוף, אני אשמח שתכתבו לי למטה, לא ג'ל עם צבע, אני אוהבת ג'ל שקוף. אז נשארו שני שלבים אחרונים לאיפור היומיומי שלי, קודם כל זה מסקרה. המסקרה שאני משתמשת בה כרגע היא של מלווילס. בדרך כלל אני מאוד מאוד אוהבת לשים אייליינר, אם אני יוצאת ככה לאנשהו אני תמיד אשים אייליינר, זה אחד ממוצרי האיפור האהובים עליי, אבל עכשיו באמת בתקופה של הסגר האיפור שלי טיפה השתנה, אני מנסה שזה יהיה זריז ומהיר, והאייליינר תמיד אני אומרת אין לי כוח, כאילו כי זה מצריך ממני ככה להתרכז, אז אני שמה רק מסקרה ביום יום. אז באמת אני לא שמה הרבה, רק כדי ככה לתת טיפה צבע, לפתוח את העיניים. כן, אתן רואות, אפשר לראות, המאסקרה הזו מצוינת, ממש מרימה לי את הריסים משכבה סופר דקה, כאילו ראיתן בעצמכן. אחרון חביב כבר הראיתי לכן, אבל מהרגע שזה הגיע אליי, זה מוצר שפשוט התחלתי להשתמש בו ואני לא מפסיקה, וזו הפלטה של קיקו מילאנו. אני מודה שאני בעיקר משתמשת בסומק הזה ששווה את ליבי, הצבע שלו כל כך יפה ברגע שהנחתי אותו על פניי בפעם הראשונה, זה היה סיפור אהבה, ומאז הוא אפילו החליף לי את הברונזר, אני מאוד אוהבת ברונזרים, אבל משהו ברק סומק נותן לי מראה כזה קליל וכיפי ויותר טבעי, למרות שגם את הברונזר פה ניסיתי והצבע שלו כזה קליל ומאוד מתאים עם הסומק הזה, אבל תכלס ביום יום כרגע אני משתמשת רק בסומק, וזה ככה נותן לי צבע ללחיים. נסתכל פה במראה. גם על האף אני שמה. זהו, זה האיפור היומיומי שלי. אם אני רוצה להוסיף עודם, נגיד כשאני מצלמת תוכן ודברים כאלה, כשאני יוצאת פחות כי אנחנו עם מסכות, אז אני תמיד אשים עודם אחר. האהוב עליי, תכלס, זה עיפרון טוסט של איל מקיאז' שתמיד אצלי בתיק. אני מתה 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 על הצבע הזה. ממש מקווה שאהבתן ונהנתן, זה באמת ככה סרטון יותר קליל כזה. אל תשכחו להשאיר לייק ותגובה, אם במקרה אתן עדיין לא רשומות, אז זה לגמרי הזמן לעשות את זה. אני אוהבת אתכן, מאחלת לכן המשך שבוע מדהים ושולחת לכן נשיקות. ביי ביי.